שלום לכולם, טוב לראות אתכם, הרבה זמן עבר ואני ממש שמח להיות איתכם היום, במיוחד שמתחילים ספר חדש, חומש חדש, ספר דברים. וספר דברים הוא מיוחד כפי שאתם תראו, כי נאמר לפי החכמינו שזה נכתב על ידי משה רבנו. ולכן אנחנו קוראים את התורה, מתחיל ככה את הספר דברים. אלה הדברים אשר דיבר משה, אל כל ישראל בעבר הירדן. פשוט המילה הראשון, אלה הדברים, אור החיים וחכמינו אומרים, דבר שמתחיל באלה פוסל על הקודם. זאת אומרת כאילו מה הדברים שבאים בספר הדברים, אין קשר כביכול עם מה שהיה קודם. אנחנו יודעים שזה התורה. התורה באה על ידי הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא מסר את התורה למשה רבנו והוא מסר לנו. אז איך זה יכול להיות שמתחילים משהו חדש? אלה הדברים. בכל התורה כולה, כשמדברים על דברים קשורים אחד עם השני, משתמשים במילה ואלה. כי זה המשך. יש שרשרת של הדברים שקשורים, אין משהו חדש. תורה אמת. אז אין דברים שכאילו שיש משהו חדש, כמו שנוצחים עשו עם הברית החדשה. אין כזה דבר. קדוש ברוך הוא אמת. הוא לא משנה, הוא לא בא, דעות זה לא משתנה עם הזמן, עם המציאות. אז כאן מה ההבדל? ההבדל היא, אלה הדברים האלה. חכמים אומרים לנו, זה בא ממשה רבנו. זה יכול להיות. צריך להבין, משה רבנו קיבל את התורה מהקדוש ברוך הוא. הוא עלה ברמה בשמיים, בעולמות העליונים, הוא הגיע למקום שהוא יוכל לקחת, להוציא, להביא לנו את התורה, שמתחת לכיסא הכבוד של הקדוש ברוך הוא. מכאן הקדוש ברוך הוא דיבר איתו. אז זה כל הארבע חומשים שיש לנו, אבל החמישי זה משה רבנו שנתן לנו על פי נבואה. מאיפה באה את הנבואה הזאת? היא באה ברמה העליון, מתחת לכיסא השמיים. נביא זה לא בן אדם שמדבר לפני עצמו, הוא מוציא את המילים, הוא חושב, הוא חולה, לא. נביא מוציא הדברים שבאים מהקדוש ברוך הוא. זה ההגדרה של נביא. ברגע שזה בן אדם שמדמיין, חושב, זה בן אדם. בן אדם שיכול להשיג, לקבל את הנבואה מהקדוש ברוך הוא, זה ממש קשור להקדוש ברוך הוא ולמלאכים. זה כמו שני חברים, בוא נגיד ככה, אחד מדבר עם השני, חבר שלו כביכול, קדוש ברוך הוא מדבר עם משה, אומר לו תכתוב כך וכך וכך. אז אנחנו יודעים שכל מילה, כל טעם, כל דבר הכי קטן שיש בתורה, בא מהקדוש ברוך הוא, לא ממשה, לא ממחשבתו, לא מהרגשתו, שום דבר. זה הקדוש ברוך הוא נותן לנו את הפנקס מי הבן אדם שברא. אני בראתי את הבן אדם, הנה, אם אתם רוצים לדעת מה ילך, מה צריך לעשות בעולם הזה, קחו. אני נותן לכם כמו שאני בראתי את העולם. מי יותר טוב, מי במקום הכי טוב כדי להגיד לבן אדם מה לעשות. הבן אדם לעצמו, בקושי אנחנו רואים את עצמנו. אפילו שיש מישהו בצד השני, חבר, בן זוג, שאומר לנו מי אנחנו, כאילו זה אנחנו לא קולטים. משה רבנו כנביא שיכול לשמוע מהקדוש ברוך הוא, הוא יכול לקבל מהרמה בעולם העליון. אבל ההבדל בין הקדוש ברוך הוא למשה, זה שמשה הוא בן אדם, יש לו רגליים במציאות, ולכן הוא יכול לדבר לבן אדם איפה שהוא נמצא, עם כל הבעיות, כל הדאגות שלו, כל המטרות שלו, כל מה שהוא מחפש, ולכן הוא יכול לדבר מעולם העליון של הקדוש ברוך הוא לבן אדם בעולם התחתון. זה הכוח של משה רבנו. הוא היה חצי מלאך, חצי בן אדם. כוח יכולת להיות בקשר עם העולמות העליונים ועם הבן אדם. עוד דבר, מילה אלה, סליחה, אנחנו ניכנס לחשבון, אבל מילה אלה זה א', 1, למד 30, ה', 5. 1 פלוס 30, 31, 31 פלוס 5, 36. 36 זה בדיוק הזמן שמשה דיבר לבני ישראל, לפני שעם ישראל ייכנס עם יהושע,
הוא דיבר איתם. 36. איך? תחילת חודש טבת, עד השישי לאדר, כאשר משה רבנו הלך לעולמו בשביעי לאדר. ולא רק שדיבר, הוא דיבר קשות, זה היה תוכחות. חכמים אומרים לנו, תדע, כל התוכחות של משה היו רק ורק בזמן של 36 ימים לפני שהלך לעולמו. שאר הזמן משה שמר על עם ישראל, איגן עם ישראל כמו שראינו בחטא העגל. הוא ליווה אותנו מיציאת מצרים עד הכניסה לארץ ישראל. צריך להבין, תוכחות זה דבר טוב. זה דבר טוב אם זה עוזר לבן אדם. אם לא מקבל את זה, אז בשביל מה התוכחות? צריך למצוא בתוכחות מילים שיוכל לקבל את זה ולקיים את זה עם כל הרצון שלו. אם אתה מדבר לילד שלך עם תוכחות, תכועס עליו, בסדר, פעם אחד הוא יעשה את זה, פעם שנייה. אבל ברגע שהוא יהיה חופשי, שיהיה לו את ההזדמנות לעשות מה שהוא רוצה, הוא יעשה הפוך. בשביל מה התוכחות? זה העניין. משה בא בתוכחות לעם ישראל, כי הוא יודע מה שיקרה. הוא כבר יודע שהגלות שלנו, שיצאנו ממצרים, היא לא הגלות האחרונה. הוא יודע שעם ישראל קשה לו. להתמודד עם המצוות, להתמודד עם התורה, להתמודד עם הדרך הישר. יש לנו את היצר הרע, וזה באמת שולט עלינו. ומשה בא אומר לעם ישראל, יהיה קשה לכם, יש לכם הרבה הרבה מה לתקן. ולכן אור חיים הקדוש אומר, אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל. הוא היה יכול להגיד אל ישראל. למה כל ישראל? כאשר התוכחות באים לא לדור שנכנס לעם ישראל, אלא כל הדורות עד הדור שלנו. תראו הכוח של התורה של משה רבנו, הכמה היא גדולה. היא מתקיימת לפני 3,700 שנה ועד היום. תראו האמת שיש, תראו את העומק של הדברים, ועד כמה זה נכון, ואפילו עד כמה זה קשה לנו לתקן את זה. ומשה, הוא בא בתוכחות. אחרי הזמן שהוא היה כמו אב, כמו אח בשבילנו, שמר עלינו, עכשיו בתוכחות הוא רוצה לעזור לנו ולהגיד לנו, זה קשה. תדעו שאתם לא תגיעו במכה אחת. לארץ ישראל, וזהו תבנו, אחרי אתם נכנסים ואתם הולכים לבנות בית המקדש. זה לא פשוט. וככה החיים. אנחנו צריכים לקבל שבחיים הדברים לא בצורה ישירה. כל טוב, אתה מתחיל החיים ולא משתנה כל טוב. לא. יש עליות, וואו, אתה שמח, כן? וואו, השגת משהו. ויש ירידה. ואז אתה מתחיל להיות בדיכאון. לא. החיים עולים ויורדים, אבל ההבדל זה שאתה עולה ויורד, כשאתה יורד, אתה יורד מרמה יותר גבוהה ממה שהיית קודם. ואז הירידה היא למען להתקדם, היא למען ללמוד ואז להתקדם. אז אם ככה, אם אנחנו לוקחים את התוכחות בדרך הטוב, עם הרצון של טוב של משה רבנו, אז אנחנו באמת יכולים לקבל את כל התורה שלו כדי באמת לתקן את עצמנו, לתקן סביבנו ולהגיע לכניסה לעולם הבא. אבל צריכים בשביל זה, צריכים לעבוד. יש כאן עבודה. עבודה מבחינת המחשבה, מבחינת המעשים, כל מה שאנחנו קשורים לחיים. אנחנו צריכים להתמודד עם זה, לדעת שזה קשה, אבל ללמוד ולתקן. וזה המציאות שלנו. המלחמה נמשכת, זה נמשך. קשה לנו להתמודד עם המצב הזה שנמשך במשך חודשים, קשה. בדרך כלל אנחנו יודעים שהמלחמות של עם ישראל זה 7 ימים, שבוע, שבועיים, 3 שבועות, לא חודשים.
הקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו להסתכל על המציאות ולתקן את המציאות, לא לקבל איך שהיא, כי אנחנו רוצים את השקט. השקט הזה זה רק שקט אמצעי כדי עוד פעם ליפול באיזשהו בעיה עוד יותר קשה, מלחמה עוד יותר קשה וכו' וכו'. אנחנו, הקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו פעם אחד ופעם אחרונה לעשות מה שצריך לעשות כדי לתקן את עצמנו, כדי לתקן סביבתנו, כל דבר, הזוגיות, כל דבר לתקן, לשפך ולהתקדם. וכך יהיה לנו ממש לא שמחה שאנחנו יודעים שמכירים שנכנסים בשבת או חגים וכו', אלא שמחה אמיתי, שמחה לתמיד, שיהיה לכם שבת שלום עם כל המשפחות, ושחיילינו ילכו לשלום, יחזרו שלום, שאנחנו ננצח כשהחטופים כולם יחזרו.